יש לנו פה את גלעד אמסלם על הטריל. והנה הוא מבקיע! אפשר לראות את הזיעה על הפנים של גלעד בזמן הטריל. זה לא פשוט, חברים. יעל מביאה את המצב ככה כמו שהיא יודעת לעשות. אלינו הילוך, העצנו למקסום כפול. חבר'ה, שימו לב. זה מהלך שככה הרבה טורקים עושים, זה רול טורקי, כן, תצחקו, בטמפו של לפחות 120 BPM, ככה עם דגשים. מתקרבים לקו הסיום. יעל קצת חושבת שאין לה כזה כרגע עכשיו מה להגיד, אבל פתאום היא מפתיעה ואומרת דברים מטורפים.